המרצה השלישי הוא דוקטור יוסף קיאט, אשר עשה את דרכו המדעית במחקר חילוף נוצות והשלים עבודה דוקטורט מרתקת באוניברסיטת חיפה, שמהווה פריצת דרך בנושא. יוסף הוא גם מנהל את מרכז הטיבוע במרכז הצפרות הישראלי, מוביל את צוות מתנדבי פרויקט השכפיות באתלית, ועושה פוסט דוקטורט בפילד מוזיאום אוף נטורל היסטורי בשיקגו. יוסף ירצה על פרויקט השכפיות באתלית. טוב, שלום לכולם. ככה, שומעים? מעולה. וואו, הרבה יותר נעים פה מאשר הפרוג'קטורים של סמולארש. האמת שמאז תחילת המלחמה אני במילואים, והייתי אמור להרצות, הזמינו אותי להרצות על פרויקט השכפיות שלנו בישראל בכנס בליטה. הכנס הזה היה אמור להתקיים באמצע אוקטובר. הרגיל שלי זה שאני דוחה את הכנת ההרצאה עד איזה שבוע לפני הכנס, אז לליטה לא נסעתי, אבל כנראה שהסיבה שהייתי אמור לרצות בליטה זה שתהיה הרצאה לחנוכה, כי אם לא כנראה שלא הייתי מספיק. אז מה שאני אעשה בדקות הקרובות, אני אתן איזושהי סקירה כללית על הפרויקט שלנו של השכפיות בישראל. אולי אני דווקא אתחיל מהתודות. הפרויקט שלנו הוא פרויקט ששותפים לו גופים רבים והרבה מאוד מתנדבים. בראש ובראשונה זה פרויקט שמשותף לחברה להגנת הטבע, לרשות הטבע והגנים ולמפעל המלח, שהוא שותף מאוד חשוב בפרויקט. ואחריי אופר, המנכ"ל של המפעל, ימשיך וייתן את הצד שלו בשותפות הזו. ומעבר לזה, אנחנו 14 שנים כבר מריצים את הפרויקט הזה, וחלק משמעותי מהפעילות הזאת מתבצעת על ידי מתנדבים רבים, אז אני רוצה להודות לכולם. זהו. אז נתחיל מהשכפיות. קודם כל, אנחנו מתרכזים בשני מינים של שכפיות, השכפית הגמדית ושכפית הים. בעצם אלו שני מיני השכפיות היחידים שמקננים באופן רגיל בצפון ישראל. יש לנו מינים נוספים שמקננים באופן אקראי בישראל. שכפית הים בגדול זה, ישראל זה אחד האזורים הדרומיים של תפוצת הקינון של המין הזה. שכפית גמדית מקננת באזורים דרומיים קצת יותר, אבל לאחרונה הגדרנו את התת מין שמקנן באזור שלנו בישראל ובמזרח התיכון כתת מין חדש וייחודי, שזה גם חלק שיצא מהעבודה של הפרויקט שלנו. אז יצא מזה שזה גם שכפית קצת יותר מיוחדת מהשכפית הגמדית שמקננת באירופה. נכון להיום, לעונה האחרונה, מקננות בישראל בערך 1,300 זוגות של שכפיות ים ובערך 200 זוגות של שכפיות גמדיות. האיומים העיקריים שיש על על אוכלוסיית השכפיות שמקננת בישראל, כמו הרבה מאוד מינים אחרים, קודם כל זה איום של צמצום בתי גידול. אחד מבתי הגידול היותר מאוימים זה בתי גידול לחים, חופיים, וזה הבתי גידול שהשכפיות מעדיפות. השכפיות אלו ציפורים שקשורות למים, ניזונות מדגים, וגרוע מזה, כמו הרבה שכפים, שכפיות, חופמאים אחרים, הן מקננות על הקרקע, וכינון על הקרקע הוא חשוף לטריפה בצורה מוגברת יותר מסוגי כינון אחרים. אז בנוסף לבתי גידול, זה לא רק הבית גידול, זה בית גידול מוגן ומתאים לכינון. וחוץ מהבית גידול עצמו, יש לנו גם בעיה מאוד גדולה של מינים פולשים ומינים מתפרצים, שמאוד מסכנים את הכינון של השכפיות. אז בעיקר זה שועלים, נמיות, אבל גם כלבים, חתולים, שלא חסר מהם לצערנו. ובשנים האחרונות נחשפנו לעלייה באירועים של תחלואה. כולנו שמענו על זה, על שפעת העופות, האירוע המפורסם שהיה עם הגורים בישראל, אבל אולי קצת פחות מפורסם לקהל הרחב. בשנתיים האחרונות יש מגפה מאוד נרחבת שפוגעת דווקא בשכפיות. זה התחיל ממערב אירופה,
ובעונה האחרונה המשיך למזרח אירופה וגם פגע באוכלוסיות שחולפות בישראל. אולי אני ארחיב על זה קצת יותר, אני אגיע לזה בהמשך, אבל בגדול בישראל יש לנו את האוכלוסייה המקננת שבה בעיקר אנחנו מתמקדים, אנחנו מעוניינים לשמור עליה, ששכפיות ימשיכו לקנן בישראל, אבל מלבד השכפיות שמקננות בישראל, חולפת בישראל אוכלוסייה די גדולה של שכפיות, בעיקר שכפיות ים, פחות שכפיות גמדיות, אוכלוסייה מאוד גדולה של שכפיות ים שמנצלת את מזרח הים התיכון, את האזור שלנו, כאתר חנייה במהלך הנדידה, וזו אוכלוסייה שמקננת באירופה, מהגבול בין פולין לגרמניה ועד בעצם לכל רוסיה האירופאית. ובשנה האחרונה קיבלנו המון דיווחים על שכפיות שטיבנו בישראל ונמצאו אחרי זה מתות כתוצאה מאירועים של התפרצות שפעת עופות באירופה, מה שהיה לגמרי חריג ולא קרה בשנים הקודמות. אבל חוץ משפעת עופות שעלתה לכותרות, יש מחלות נוספות ונגיפים נוספים שיכולים לגרום לתמותה. שכפיות מקננות במושבות צפופות, יש יתרונות לקנן במושבה צפופה, אבל אחת החסרונות זה שכשמגפה מתפרצת אז כל המושבה בסכנה. אז דוגמה נוספת זה הניוקאסל, שזאת גם מחלה מאוד מדבקת, מאוד מוכרת למי שמתעסק בתחום, מי שמכיר מלולים, היא מאוד נפוצה בלולים, וגם המחלה הזאת גם תועדה אצלנו בשכפיות בישראל. לפני 7-8 שנים גם הייתה התפרצות ושכפיות רבות מתו כתוצאה מהמחלה הזו. טוב, אני אגיע לזה עוד רגע שוב בהקשר של הצפיפות וגודל המושבה. ואיום נוסף שגם בעקבות המעקב שלנו אחרי השכפיות הבנו שהוא גם, שיש סיכוי שהוא גם גורם בעל משמעות רחבה, זה הנושא של תחרות, תחרות בין מינית או תוך מינית, כלומר בין שכפיות ים לבין שכפיות ים שמקננות ביחד באותה מושבה, או בין השכפיות בין שכפיות ים לשכפיות הגמדיות שחולקות גם כן את אותה המושבה. אז אם רגע, אני אתן רגע איזושהי סקירה כללית על מצב האוכלוסייה בעשרות השנים האחרונות כדי להבין מה קרה פה. אז בעצם כמות השכפיות בישראל עלתה בצורה משמעותית. במשך 50 שנה אוכלוסיית שכפיות הים הכפילה את עצמה פי 2.5, כלומר מבערך פחות מ-500 זוגות בשנות ה-70 ל-1300 זוגות בעונה האחרונה. בשנים האחרונות אנחנו רואים את העלייה ממש מעונה לעונה, ככל שעוברות העונות יש לנו יותר שכפיות שמקננות בעתלית. העלייה באוכלוסייה המקננת של השכפיות הגמדיות היא מתונה יותר, אבל גם במין הזה יש לנו עלייה ב-50 השנים האחרונות, היא הכפילה את עצמה האוכלוסייה. אבל מה שקרה פה שהוא לא טוב בכלל, זה שכמות המושבות והצפיפות של הפרטים במושבות עלתה. כלומר אם אנחנו נסתכל על הנתונים שמופיעים בטבלה הזאת, אז אנחנו נראה שבעצם בשנה האחרונה יש לנו 4 מושבות בישראל, איפה יש פה עכבר? יש לנו 4 מושבות בישראל שמחזיקות 1300 שכפיות, כמעט 90% מזה זה באתלית, לעומת 4 מושבות שהיו גם בישראל לפני 50 שנה, אבל עם הרבה הרבה פחות שכפיות, ורק 2% מזה היו באתלית. כלומר, מה שקרה בגדול, שהמושבה באתלית היא מושבה מוגנת, בזכות הפעילות שנעשית במקום, בזכות השותפות עם מפעל המלח, והיא היום המפלט, אפשר לומר בגדול, כמעט המפלט האחרון של שכפיות שמקננות בישראל, אבל זה בעייתי, כי אנחנו שומרים שם על האוכלוסייה, האוכלוסייה גדלה וגדלה, ונעשית יותר ויותר צפופה, וככל שהיא נעשית יותר צפופה, זה גורם בעיות. הבעיות שהזכרתי, גם היא יותר חשופה להתפרצות מחלות, האלימות שם עולה, והתחרות גוברת, וכמובן, אם נכנס טורף למושבה, אנחנו משתדלים שזה לא יקרה, אבל אם נכנס טורף למושבה,
אז כל הביצים נמצאות באותו מקום, כל הביצים בסל אחד, ובעצם האוכלוסייה כולה מאוד פגיעה. אז כמו שאמרתי, היום 90% מהשרפיות הגמדיות והים שמקננות בישראל, מקננות באתלית. ומכאן לנושא של הטיבוע, אז אני מתנצל, יש פה יותר מדי פרטים, כי יש פה קצת פרטים, כי באמת הייתי אמור להעביר את ההרצאה הזאת בכנס יותר, קצת יותר מקצועי של מטבים וחוקרי שרפיות. מה שבגדול אנחנו עושים, אנחנו לוכדים שרפיות באמצעות רשתות ערפל, כמו שרואים כאן בתמונה. הסרטוט הזה זה הסרטוט של המושבה באתלית בבריכות המלח. ואנחנו מושכים את השרפיות לרשתות בעזרת דמעים שאנחנו מציבים, ומסמנים את השרפיות בטבעות צבע, בנוסף לטבעות המתכת הסטנדרטיות שמסמנים ציפורים. אנחנו מסמנים גם בטבעות פלסטיק, וזה בעצם מה שמאפשר לנו מעקב ארוך טווח אחרי השרפיות, כי הטבעות פלסטיק האלה בעצם מאפשרות זיהוי של הפרט אינדיבידואלית, בלי ללכוד אותו שוב, כמו שמקובל עם ציפור ישיר. זו בעצם שיטה שבה אנחנו משתמשים כשיש לנו איזושהי סיבה לעקוב אחרי ציפור בצורה יותר אינטנסיבית. בדרך כלל מדובר בפרויקט ממוקד למין מסוים, ובעצם זה קוד שבעצם כל מי שמתעסק בשחפיות, כל צופי שחפיות בפולין, יודע ששחפית ים כזאת עם טבעת צהובה שמתחילה בג'י, היא הגיעה מאתלית. וזה מאפשר לנו לאסוף הרבה מאוד מידע, וכבר אני ארחיב על זה. אז כך נראה טיבוע שחפיות, קצת בהילוך מהיר, בלילה קצת עמוס. אנחנו לוכדים הרבה שחפיות עד היום, במשך 14 שנים, כמעט 200 לילות ללא שינה, הלכידה היא מתבצעת בלילה. טיבענו כמעט 2,000 שחפיות גמדיות ומעל 12,000 שחפיות ים. הכמות היא לא נגמרת, במיוחד של השחפיות ים, כי כמו שאמרתי, יש לנו בעצם אוכלוסייה חולפת, וחלק גדול מהפרטים שאנחנו מסמנים, אלו שחפיות שרק חולפות כאן, ולא השחפיות שמקננות כאן. השחפיות שמקננות ונמצאות ליד הפעילות שלנו, בעצם כבר מכירות שחפיות מציפורים מאוד חכמות, הן לא נלכדות בקלות פעם שנייה, אחרי שהן נלכדו פעם אחת, הן מכירות את הרשתות, מכירות אותנו, מכירות אותי, יודעות איפה אני חונה, וצועקות, ו... נמשיכות הלאה. ויש את השחפיות היותר חכמות שלא הספיקו להילכד, שכבר ראו את הרשתות, הבינו את הרעיון ולא יילכדו לעולם. זהו, אז זה בנוגע לטיבוע, איך הוא מתבצע, וקצת לתוצאות. אז אני אתן תוצאות בשני נושאים נפרדים. אז קודם כל, בזכות, זה מאוד נחמד לראות את זה, זה לא הדבר הכי חשוב, אבל הוא מאוד נחמד, מאוד מעניין. בעצם הטיבוע מאפשר לנו ללמוד למפות את האוכלוסייה שעוברת בישראל. אז מה שאפשר לראות כאן זה מספר הפרטים שסימנו באתלית ונמצאו אחר כך בכל מדינה. חשוב לומר אבל שהטיבוע הזאת לא שיטה 100% בהקשר הזה, בגלל שהטיבוע מוטה לאיפה שמחפשים את השחפיות. כלומר, אם ברוסיה לדוגמה יש לנו רק 5 פרטים שנמצאו, זה לא בהכרח אומר ששחפיות שלנו לא מגיעות לרוסיה, זה יותר אומר שברוסיה יש פחות צפרים מאשר בפולין לדוגמה. גם בין המדינות השונות יש הבדל באיך הנתונים נאספים. לדוגמה, אולי הדוגמה בין פולין לאוקראינה היא הכי בולטת. בפולין יש הרבה מאוד צפרים, זו מדינה עשירה מאוד בפעילות של צפרות, ובמיוחד אוהבים שם שחפיות. יש הרבה מאוד צלמים, צלמי טבע, ויש הרבה מאוד אנשים שהתחביב שלהם זה לקרוא טבעות של ציפורים. הם יוצאים לסוף שבוע וזה מה שהם רוצים לעשות, לקרוא כמה שיותר טבעות של כמה שיותר חסידות, שחפיות, שחפים. חלקם אפילו מגדילים לעשות ובונים רפסודה מיוחדת לכינון של שחפיות במאגר המים הקרוב לביתם, ומוקסמים מכל שחפית שמקננת, ואז הם שולחים לי אחר כך הכל דרך הפייסבוק ובמסנג'ר, שולחים לי תמונה, רק רפסודה ששמתי אתמול, כבר היום שחפית שלך הטילה שם ביצה, ומעדכנים אותי על כל מה שקורה עם השחפית הזאת, ומרוצים עד הגג, ויש הרבה, ואז הם חוזרים גם לראות אותה כל שבוע, בכל סוף שבוע, בכל סוף שבוע אנחנו מקבלים דיווח. אז זה פולין, חובבי טבע. לעומת זאת באוקראינה, מדינה לא שונה מאוד מרוסיה, אין שם המון צפרים, המצב שם קצת יותר קשה, בטח היום בגלל המלחמה. ושם יש לנו הכי הרבה החזרים של שחפיות, 233 שחפיות שלנו שנמצאו שם, אבל
99% מזה זה בן אדם אחד, שהולך 3-4 ימים בכל עונה לריכוז של שכפיות ושולח לי 80 טבעות. וכמובן לצערי הרב בשנתיים האחרונות הוא לא פעיל בגלל המלחמה, הוא מגויס גם. אז שוב, זה ההבדל, ובעצם התוצאה היא שההבדל האנושי הזה משפיע לנו על התוצאות. אז התוצאה שאנחנו רואים כאן במפה היא נחמדה, היא מלמדת אותנו דברים מסוימים, אבל זה לא כל האמת. זה רווה כמובן גם באפריקה, שם המצב יותר קשה, כי פחות אנשים עוסקים בצפרות או מחפשים טבעות על רגליים של שכפיות. אבל בכל זאת אנחנו מקבלים איזושהי מפה כללית של התנועה של השכפיות שנמצאות אצלנו, גם מקננות וגם חולפות, איפה הן מבלות את חודשי החורף. אז כן, הן עוברות, הן בעצם נודדות דרך הים האדום, דרך האוקיינוס ההודי, חופים המזרחיים של אפריקה ועד לדרום אפריקה. וגם פה יש לנו משוגע לדבר אחד בדרום אפריקה שקרא את רוב הטבעות. אולי אחת המציאות היותר מעניינות של טבעות בשנים האחרונות זו שכפית שנמצאה בהודו. זה בעצם הציפור היחידה שטובה בישראל ונמצאה בדרום אסיה עד היום. זהו. ומכאן אני רוצה לדבר על נושא אחר, על איזושהי תוצאה שונה, משהו אחר לגמרי, אבל חשוב, אולי חשוב יותר בהקשר של האוכלוסייה המקננת. וזה הנושא של התחרות בין השכפיות הגמדיות לשכפיות הים. כמו שאמרתי, שכפיות הגמדיות ושכפיות הים חולקות את אותה המושבה. ואנחנו בעצם לוכדים את השכפיות במאמץ קבוע, מה שמאפשר לנו השוואה רב שנתית אחרי הצלחת הרביעה ואחרי הכמות הפרטים שאנחנו לוכדים, במיוחד בהקשר של פרטים צעירים, וזה מייצג במידה רבה את הצלחת הרביעה של המושבה. ועוד פרט ביולוגי חשוב על השכפיות, שכפיות מסיימות את עונת הכינון, הן נודדות לחצי הכדור הדרומי, לדרום אפריקה, ואז הן לרוב לא חוזרות בשנה הראשונה לקנן. כלומר, שכפית כשהיא בת קצת פחות משנה, בשונה מסבכי שחור כיפה, או נחליאלי, או קנית קטנה, הן לא חוזרות לקנן כשהן בנות שנה, אלא נשארות באתרי החריפה, לעונה אחת, ורק בעונה השנייה הן חוזרות לקנן. התופעה הזאת היא נפוצה בעופות גדולים יותר, לדוגמה בנשרים או עיתים, הפרט לא חוזר לקנן במשך כמה שנים. ככל הנראה, הסיבה היא שככל שהציפור גדולה יותר, היא צריכה לצבור יותר ניסיון חיים, עד שהיא בעצם מתמודדת עם הכינון הראשון. אז מה שבדקנו פה זה איך הצלחת כינון של מין אחד, לדוגמה במקרה הזה זה השכפית ים, איך הצלחת הכינון של שכפית הים שנתיים אחורה משפיעה על ההצלחה הנוכחית של שכפיות גמדיות. ומה שאנחנו רואים כאן בצורה די יפה זה שככל שמין אחד מצליח יותר שנתיים קודם, כלומר, כעבור שנתיים הוא ישפיע לרעה על המין השני. כי כששכפיות ים מצליחות מאוד ברביעה שלהם, כעבור שנתיים יגיע כמות גדולה של פרטים מתרבים למושבה, וזה כנראה ישפיע, יגדיל את הלחץ על המין השני. אז אנחנו רואים שככל שהשכפיות הגמדיות מצליחות יותר, כעבור שנתיים השכפיות הים ההצלחה שלהם תרד, ולהפך, ככל ששכפיות ים מצליחות יותר, זה יפגע לרעה בשכפיות הגמדיות. איך זה נראה? איך נראית תחרות בין מינית ושכפיות? איך שכפיות גמדיות משפיעות על שכפיות ים? אני לא בטוח. כלומר, שכפית גמדית היא ציפור קטנה מאוד, היא לא גדולה הרבה יותר מדרור או בולבול. היא אומנם אגרסיבית, לא מעט, אבל היא קטנה. לעומת זאת, שכפית הים היא הרבה יותר אגרסיבית ויותר חזקה, וכאן מה שאנחנו רואים זה הקלטה של מצלמות לילה שלנו, ורואים שכפיות גמדיות שמנסות לדגור, ושכפיות ים שפשוט מציקות להם, פשוט לא נותנות להם לדגור. הנה, רגע. יש פה את השכפית ים הזאת, פשוט מסלקת את השכפית הגמדית מהביצים, והאמת שצפיתי בזה די הרבה בעונה האחרונה, באיזשהו שלב זה אפילו היה
קצת קשה לראות את זה, זה נמשך ככה כל הלילה. זה פשוט השכפית ים מציקה לשכפיות הגמדיות. אז לצערי, אין לנו מעקב רציף אחרי כל כן, אחרי כל זוג, ולכן קשה לנו קצת לחמת את ההשפעה הזאת, אבל זאת השפעה אפשרית. זה נמשך ונמשך. זהו. עכשיו, אז כמו שאמרתי, יש השפעה שקורית בדילי של שנתיים, אבל יש לנו בעיה. אם אנחנו נמקם את הנקודות האלה על שנים, אז אנחנו נראה שככל שעוברות השנים, בשנים שאנחנו עוקבים אחרי השכפיות, בצורה הזו, אנחנו רואים שהשכפיות הגמדיות הולכות ויורדות, ושכפיות הים הולכות ועולות. ככל שעוברות השנים, אוכלוסיית השכפיות הים עולה, והלחץ על השכפיות הגמדיות גדל. עכשיו, יש פה אולי דוגמה לכמה מורכב זה לשמור על הטבע, כי כשאני הצטרפתי לפרויקט ב-2010, היה אירוע מאוד גדול של טריפה, שועל נכנס למושבה וחיסל את כל המושבה, ובעקבות השנה, האירוע הזה בוצע גידור של המושבה, ומאז אנחנו מקפידים שהמושבה תהיה מגודרת ושמורה. יש סיכוי שהשמירה שלנו על השכפיות בעצם מגדילה את האוכלוסייה של שני המינים, אבל התמיכה באוכלוסייה של שכפית הים באה על חשבון השכפית הגמדית. כלומר, לא תמיד שמירת טבע זה לשים גדר ולקוות לטוב. זה עסק הרבה יותר מורכב כנראה, אני לא יודע איך אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה, נבין אם באמת המגמה הזאת נכונה ואיך פותרים את זה, אני לא יודע, זה מורכב מאוד. זהו, ומכאן לכמה מילים על שימוש שאנחנו עושים במצלמות נשלטות מרחוק בפרויקט. אז אנחנו משתמשים במצלמות אבטחה די רגילות שאפשר לשלוט בהן מהבית, מהמחשב בבית, וזה כלי פשוט נהדר. ככה נראית המושבה שלנו. לפני בערך 8 שנים שמנו גריד של מין חבלים כאלה על המושבה שיוצרים ריבועים על השטח של המושבה, מה שמאפשר לנו להתמצא במרחב של המושבה כשצופים במושבה. בתמונה הזו רואים מצלמה אחת ואת הצל של המצלמה שממנה אני מצלם את התמונה הזו. ובחלק המרכזי דרומי של המושבה מרוכזות השכפיות הגמדיות. השכפיות הגמדיות מרוכזות בשכונה נפרדת משכפיות הים, ושכפיות הים בעצם מכסות את כל השטח האחר של המושבה. בשנת 2021 התחלנו להשתמש במצלמה אחת שנמצאת בחלק הדרומי של האי. ב-2022 הוספנו מצלמה נוספת בחלק הצפוני של האי שמכסה את רוב שטח האי של הכינון של השכפיות, ובשנה האחרונה הזזנו כלקח מהתוצאות שהיה לנו בשנים האחרונות, הזזנו את המצלמה הדרומית קרוב יותר לשכפיות הגמדיות, שנוכל לעקוב בהצלחה גדולה יותר אחרי השכפיות הגמדיות גם. השימוש במצלמה נותן לנו הרבה מאוד דברים. לדוגמה, בעזרת המצלמות, ב3 שנים קראנו יותר מ-19,000 טבעות של שכפיות. בשעות רבות של עבודה שמתבצעת על ידי צוות של מתנדבים, הרבה מזה זה בשעות הלילה, ככה זה נראה בהילוך מהיר, פשוט עוברים שכפית שכפית וקוראים, וחוקי המשחק זה שאנחנו לא מתעדים שכפית יותר מפעם בשבוע, אם היינו מתעדים יותר מפעם בשבוע זה היה גדל הרבה יותר. אז זה בעצם כלי רב עוצמה. חוץ מקריאה של טבעות, אנחנו משתמשים במצלמות לספור את השכפיות. לספור את השכפיות זה קודם כל לדעת כמה זוגות מקננים במושבה, כמה אפרוחים יש לנו במושבה, וחשוב לא פחות זה כמה פגרים יש במושבה. כמו שאמרתי, השכפיות הן יכולות להיפגע מגורמים רבים, במיוחד מחלות. אולי חלקכם שמעתם, בעונה האחרונה הייתה לנו התפרצות של מחלה שבאמת זיהינו אותה בצורה הזו על ידי ספירה. תמיד יש תמותה במושבה, אבל האתגר הוא לזהות מתי התמותה היא חריגה, מתי יש לנו עודף של תמותה, מתי התמותה היא לא נורמלית, ומה שרואים פה בתמונה למטה זה תמותה לא נורמלית. בעצם כשהבנו את הבעיה, ביום אחד ספרתי יותר מ-700 פגרים של אפרוחים. אולי דברים יותר משמחים, אז בתמונה הגדולה כאן רואים יום שיא של נדידה של שכפיות באפריל 21,
יותר נכון לילה C, כי השכפיות בנדידה עוצרות לחניית לילה בבריכות המלח באתלית. בתמונה הזו בלבד ספרתי 5,300 שכפיות, ים. להערכתי בכל שטח הבריכות באותו לילה לנו כ-8,000 שכפיות. וזה הלילה הכי חזק שנתקלתי בו. ובבוקר כמובן הם ימשיכו הלאה בנדידה. ודבר נוסף שהוא חשוב מאוד זה כמובן לזהות טורפים. המצלמות מאפשרות לנו לעקוב אחרי מה שקורה סביב המושבה. כאן רואים שועל מתוסכל שלא מצליח לחדור למושבה לשמחתנו, זאת הגדר ששומרת על שכפיות, אבל לפני שנתיים שועל כן הצליח להיכנס, לשמחתנו זה היה מוקדם יחסית בעונה. מה שרואים כאן זאת ביצה ששועל טרף. ובעקבות הזיהוי הזה של החדירה למושבה, אז גם הלכנו ומצאנו את הבעיה וטיפלנו בה. כך יכולנו להמשיך לשמור על השכפיות. איזשהו מבט קטן לעתיד, אנחנו מפתחים יחד עם שאר הצוות שלנו, במיוחד מי שמובילה את זה זאת ענבל גולדשטיין, אנחנו מפתחים מערכת שתאפשר לנו לעשות חלק מהמשימות האלה שתיארתי כאן בצורה אוטומטית, לדוגמה ספירה של שכפיות. מה שרואים כאן בתמונה זה איך המערכת סופרת, בעצם היא יודעת לזהות בין שכפית גמדית לשכפית ים, ויודעת לזהות מתי שכפית דוגרת, מתי היא עומדת או מתי היא עפה, ולתת לנו איזושהי ספירה יותר מדויקת. זה לא בהכרח יותר מדויק, אבל מה שיותר חשוב מהדיוק כאן זה האחידות. כלומר, אנחנו רוצים ששנה אחר שנה זה יתבצע באותו אופן, כדי שנוכל להשוות את הנתונים, כשאנחנו מושפעים יותר מהניסיון שלנו. אם שנה אחת אני ספרתי ושנה אחת מישהו אחר ספר, זה כנראה יהיה יותר שונה מאשר אם מערכת אוטומטית תיתן לנו ספירה אחידה בין השנים. זהו, אז תודה רבה. כמו שאמרתי, תודה להמון המון אנשים ששותפים לפרויקט הזה.